חושב שחייל נמצא כל כך הרבה שעות בעמדה, ולגל אותה בטח כל פעם, קצת יוצא אותו מהשגרה, קצת הקלט אותה, ודבר מסמך. בוא יתה שם. יום. יתה שם, אתה משגר אותו. תשע, נכון? רק רגע, בסדר. מיוחד הוא הרב עד שעה. ואז הזמן שעומד לרשותו הוא מקדיש ללמידה פעמים קשים שיבטרו את החיילים. דוב רעימת הפיגועים מול הסכנה העורבת בין סמטאות העיר המדממת, יעלה חיוך על פניהם, יקרב אותם את מסורת ישראל, תוך שהוא לחזק בקרבם את הזיקה, את הקשר לשורשים. דווקא במצבים הכי קשים שאנשים מרגישים ממש לא טוב, פתאום מוכרים ככה כמלאכים מן השמיים, הרב ויקטור והתפיה וחבורתו עם כל פעילי חב"ד ומסמכים ומעניקים המון חום והמון אהבה והמון שמחה והמון עידוד ונותן המון אור בחושך הגדול שלפעמים אנחנו מוצאים את עצמנו בכל מיני